ברכות על הבחירה בהליך השימור של הדם הטבורי של הבייבי שלכם. בקרוב מאוד תגיע ישירות אליכם ערכת איסוף הדם הטבורי ממרכז ארצי לדם טבורי על ידי נציג שלנו במסירה אישית. הערכה סטרילית וכוללת שקית איסוף דם טבורי, שתי מבחנות דם ורידי ומסמכים. אין לפתוח את הערכה וחשוב לשמור עליה בטמפרטורת החדר. את הערכה יש להירוז בתיק הלידה ולהביא אותה עמכם לבית החולים. ביום הלידה יש לבקש מראש את פעולת האיסוף של הדם הטבורי ולמסור לצוות המיילד את הערכה. במהלך הלידה, כאשר הילוד מגיח לאוויר העולם יחד עם חבל הטבור שעדיין מחובר לשליה, המיילדת מהדקת את חבל הטבור משני קצותיו וחותכת אותו כדי להפריד את התינוק מהשליה. לאחר החיתוך, נאסף הדם הטבורי מחבל הטבור שטרם נחתך לתוך שקית האיסוף שנמצאת בערכה. כל הליך איסוף הדם נמשך דקות ספורות ואינו כרוך בכאב, חוסר נוחות או סכנה לילוד ולאם. לאחר השלמת ההליך בחדר הלידה, יש להודיע בהקדם למוקד של מרכז ארצי לדם טבורי, שזמין 24/7 שנאסף הדם הטבורי. לאחר מכן נלקחת הערכה הישר למעבדת הדם של מרכז ארצי לדם טבורי הממוקמת בבית החולים שיבא. מנת הדם עוברת סדרת בדיקות לבדיקת תקינות ואישורים קליניים, ולאחר מכן מנת הדם מוקפת ומאוחסנת בחוות השימור בטמפרטורה של מינוס 196 מעלות המנותרת 24 שעות ביממה. בתום הטיפול במנת הדם הטבורי, תקבלו הודעה על סיום ההליך ועל השמירה בפועל כולל דוח הפקדה מסודר לאחר קבלת כלל התוצאות. בהצלחה בלידה, נשמח לעמוד לרשותכם בכל עניין ושאלה.